חיה מבינג' לבינג', יש לך רעיון לסדרת טלוויזיה? חולמים לכתוב סדרה שתכבוש את העולם? בית הספר לקולנוע וטלוויזיה של אוניברסיטת תל אביב על שם סטיב טיש מזמין אתכם ואתכן להירשם לתוכנית MFA חדשה וייחודית. תואר שני מעשי בתסריטאות עם התמחות בכתיבת סדרות לטלוויזיה. בואו ללמוד מהיוצרות והתסריטאים המובילים בתחום, לימודים אקדמיים עם חיבור לתעשיית הטלוויזיה הישראלית והבינלאומית. יירשמו עכשיו. למידה נוסף, כנסו לאתר בית הספר לקולנוע וטלוויזיה על שם טיש באוניברסיטת תל אביב. שומעים שזה הארץ. תהיה יונתן. אם היית צריכה לחוות יום אחד, שוב ושוב ושוב, לנצח נצחים. איך הוא היה נראה? יוא, איזה סיוט. בטוח היה שם... ארוחת בוקר של מלון, שזה דבר שאני מאוד מאוד רוצה בחיים שלי. נחמן. אם אפשר כל יום, אם אפשר בלי השלכות. זה מצחיק אותך? זהו, זהו. זה מה שאני מוכנה לחלוק כרגע. טוב, aiming low, מה שנקרא. אמרתי, זה מה שאני מוכנה לחלוק. ואתה, ואתה, ואתה. ים. ים. בוקר בים. כל יום. לבד, עם ספר. אחר. כדאי. ארוחת צהריים עם חבר, בירה. ארוחת ערב, אה, שנץ, שנץ ים. Mm -hmm, שנץ ים. ארוחת ערב במשפחה, וכדי לשמור על כבודה של אשתי, הולך לישון עם אשתי. בסדר גמור, בסדר גמור, סוליד לגמרי. אוקיי, okay. שנראה מה ביל מורי היה עושה. בוא נראה מה ביל מורי היה עושה. שלום וברוכים הבאים לענקי הווידאו. פודקאסט של הארץ, על סרטים ועל האנשים שאוהבים סרטים. לצידי בקמפוס ענקי הוידאו, תהילך וולך. ולצידי יונתן אלפלנדר. בקמפוס ענקי הוידאו. ב, כמובן, בקמפוס ענקי הוידאו. היום אנחנו עם לקום אתמול בבוקר. Mm -hmm. או שאולי אתמול היינו אם לקום אתמול בבוקר. אה, oh, וואו, wow, זה נורא. Uh, <laughs> זה תרגום שהם הרבה הרבה יותר טוב מהמקור. גראונד הוג דיי. כן, זה לא היה מביא אנשים לקולנוע אף פעם יום בישראל. המרמיתה. יום המרמיתה. לא. לא. למעשה זה יום המרמיתה הצפון-אמריקאית. זה מאוד uh, מדויק טקסונומית, כל הכבוד. Uh, סרט מ-1993 uh, של הרולד ריימס, uh, אני חושב שזו הגאה הנכונה, אם לא, לא נורא, uh, שהוא מוכר, או הפרצוף שלו מוכר, מכסחי השדים, mm -hmm. אבל הוא היה בעיקר מאחורי המצלמה ברוב הקריירה שלו, הוא היה חלק מהקבוצה הזאת של... Uh, ג'ון בלושי, צ'ווי צ'ייס, נשיונל למפון, והוא היה קולגה ושותף של ביל מרי בהרבה סרטים. וחבר. וחבר. שזה נגמר. זה נגמר מהר מאוד, אנחנו נדבר על זה. הוא כתב את התסריט, או איבד את תסריט של דני רובין, שגם על זה נדבר. ואיך נטע את העלילה? אדם קם בבוקר. ואז קם למחרת באותו בוקר. וקם למחרת באותו בוקר. כן, אדם תקוע באותו יום אה, במה שנראה כמו לנצח. כן, מין סרט אה, לולעת זמן. כן. היינו קצת במסע בזמן בסרט, בפרק הראשון שלנו אי פעם, בחזרה לעתיד, אה, אבל זה מין תת-תת-תת ז'אנר של סרטי מסע בזמן. טיימלופ, כן. כן, טיימלופ, שאני נורא אוהב את זה. אני גם, אני בכלל לא אוהבת התעסקויות עם uh, זמן. כן, היה את uh, Edge of Tomorrow, יותר מאוחר עם תום uh, קורז, סרט נהדר, ומישהו אוהב אקשן, טיים קוד, גם עשו סרט אימה. Uh, מישהו שנרצחת כל יום מחדש, שזה מקסים. את זוכרת מתי ראית אותו? פעם ראשונה? אני לא בדיוק זוכרת, אבל uh, יש לי פיל של ספריית uh, וידאו ברקע. מה לגביך? Uh, לגמרי ערוץ הסרטים 0.4 בכבלים, mm -hmm. mm -hmm. uh, בתקופה שנורא אהבתי את uh, ביל מרי. אולי עדיין אני בתקופה הזאת, אבל כאילו ראיתי, ראיתי אותו במסך, רציתי להישאר לראות. שחלק מהקאלט, אני חושב, שהסרט הזה הפך להיות, זו הייתה הצלחה מסחרית מכובדת, לא משהו יוצא דופן, אבל... הפך לסרט קאלט, וביל מרי בתפקיד הזה, ובכלל הוא סוג של דמות קאלט, שאני מניח שאני אדבר גם על זה. אז בואו ניגש לסרט. אוקיי. הסרט מתחיל עם מזג האוויר. תחזית מזג האוויר. עם ביל מרי, לדמות שלו קוראים פיל, שאני לא יודע איך אני אקרא לו. פיל, זה השם שלו. אז נראה לי נקרא לו פיל, כדי לא לבלבל את העולם. אז הוא חזאי בערוץ חדשות מקומי, והוא חוזה שסופת שלגים שמאיימת על האזור, תחלוף ולא תפגע בהם, ובאופן כללי הוא נראה די ממורמר מהרגע הראשון. הוא לא מרוצה. הוא לא מרוצה מהתפקיד שלו, הוא חושב שהוא כוכב גדול. טאלנט. טאלנט, למרות שהוא ברוץ חדשות מקומי, כזה קטן, והמשימה שלו הוא נשלח, כפי שהוא נשלח בשנה הקודמת והלפני קודמת, לפאנקסטאנטי. את אומרת שזה מקום אמיתי? מקום אמיתי, אה, אירוע אמיתי, גרנד הוג דיי, שמצוין עד היום, כי האמריקאים I mean הם אה, ווירד, בשני לשני, אה, בכל שנה, אה, אנשי העיירה אכן מוציאים את המרמיתה פיל, שזה אכן השם שלה, מתוך המאורה, מחילה שלו, ו... אם היום הוא יום שמשי והוא יכול לראות את הצל שלו, החורף הולך להיות ארוך מן הרגיל. ואם להפך, כי זה אמור לבלבל אותך, <laughs> והיום הוא מעונן והוא לא רואה, אז החורף אמור להיות קצר מן הרגיל. וזה אירוע שהם עושים עד היום, כי הם אנשים עם פנאי, ואני מקנא בהם. זה מטופש. מטופש מאוד. מצד שני, אנחנו אוכלים מצות, כי מתישהו מישהו לא יספיק לאפות לחם. אתה אוכל מצות. או דוחפים פתק בקיר אבנים, שפעם היה... גם דבר שאני לא עושה. או... בסדר, אבל יש אנשים שעושים. בהחלט כן. <laughs> זו מסורת שנולדה בפנסילבניה, פאנקסטרני זה אכן בפנסילבניה, ומצוין עד היום, ולא רק שם. זה קצת הופץ אחרי זה לעוד מקומות. <laughs> והדמות שלו, פיל. פיל לא אמר פיל... שכמובן, לקרוא לו באותו השם, זו חתיכת בחירה מצחיקה. כן. הוא ממורמר ממשימה, הוא לא רוצה לעשות את זה. הוא מרגיש שזה קטן עליו, שזה מעליב אותו כמעט. את המשימה הזו, הוא משפילה אותו, הוא נועד לגדולות. כן. הוא נשלח לשם עם ריטה, המפיקה החדשה, אנדי מקדאוול. מקסימה. שמאירה את המסך פשוט. וואו, כל מה כך. מה אפשר לעשות? היא עם... מהממת. עם... עם... ועם הצלם, לארי, קריס אליוט, שתמיד מגלם בחורים דוחים. הוא באמת הולך ונהיה יותר ויותר דוחה עם הקריירה שלו. זה איך שהוא מחמיר. אולי זה פשוט מצבו הטבעי. יכול להיות, למרות שאנחנו לא שונאים אותו. והתפיסה שאנחנו מקבלים מפילד זה שזה, לא רק שזה קטן עליו, גם כל המקום הזה, עם העיירה הכל-אמריקאית הזאת, היא קטנה עליו. הם היקס. marita i can't stay here what's the matter phil i hate this place i stayed here two years ago i was miserable it's a flea bag i'm not staying here you're not staying here i booked in a very nice bed and breakfast in cherry street great you know i think this is one of the traits of a really good producer keep the talent happy okay. גם בחייו האישיים. היום אבל... הוא ידוע כאיש בעתר, אני חושבת שזה לא ת... היה כזה ידוע פעם. הוא, הוא... תמיד רב עם הבמאים שלו, כן. uh, תמיד היה איתו בעיות על הסט, מתלוננים עליו לא ברמה של תלונה של מיטו, uh, אבל מתלוננים עליו שהוא... אגב, uh, גם. Uh, כן, יותר מאוחר, אבל באותה תקופה של... קשה לעבוד איתו. כן, קשה לעבוד איתו, כן. איש לו נעים, הוא לועג לא לי. Um, אבל יש מסביבו גם סוג של קלט, כמו שיש סביב נגיד ג'ף uh, גולדבלום, מאות כן, מאותה תקופה, נכון, נכון הוא נראה כמו איש לא מצחיק, והוא נורא מצחיק. ההומור שלו זה הומור יבש, כן, פלט לחלוטין, mm -hmm. ואף פעם לא ברור אם הוא צוחק עם הדמות שמולו, על הדמות שמולו, אם הוא צוחק עלינו קצת, הצופים. בעיקר לא רואים אותו צוחק. זאת אומרת, הוא, הוא אדם עם הומור, או ביצוע של הומור. אבל שום דבר, זאת אומרת, הפנים שלו אה, כמעט כבויות אה, רוב הזמן. אז זו בחירה מעניינת לתפקיד הזה, כי הוא כאילו מצד אחד מתאים מאוד לדמות הסנוב התקשורתי, okay. הפרימדונה, כפי okay. שלארי קורא לו, מצד שני, הוא לא מתאים לדמות הראשית שאנחנו אמורים לחבב ולאהוב. מה שהוא אבל... בטוח לא מתאים זה לקומדיה רומנטית. אבל הוא איכשהו מעביר את זה. היופי בביל מורי זה שהוא מצליח להיות בו בזמן בלתי נסבל ומאוד מעורר אהדה. אני חושבת שאם אתה אדם סרקסטי, אז ביל מורי הוא ייצוג טוב שלך בעולם, ואם אתה מהאנשים שחיים את החיים, כאילו אתה בו זמנית טוב יותר מכולם וגרוע יותר מכולם, הוא מייצג את זה היטב. <laughs> <laughs> אז הוא מתחיל בקצה הראשון שאמרת, שהוא טוב יותר מכולם. כן. פחות רואים את הצד הביקורתי כלפי עצמו. זה אולי יצוץ יותר מאוחר. עוד שאתה רואה סינאה עצמית. אולי את משקפת. משליכה, כלומר? כן. בסדר <סלח> גמור. <סלח> הם מגיעים לעיירה הזאת, אני אגיד העיירה, כי הפקסטני זה לא כיף להגיד לי. לא, לא כיף לי להגיד. תגיד הערה. אני אגיד הערה. אף אחד לא מצפה. הם עושים את העבודה שלהם, מצלמים את פיל יוצא, שפיל חוזה הפעם שהחורף הולך להתארך, והוא כבר מת לצאת, והופ, סופת השלגים שהוא חזה שלא תגיע למקום, מגיעה למקום, וחוסם את אותו שם. We got a major storm here. To oh, this ואז מתחילה סדרה של התרחשויות שהצופים יתחילו לזהות כי הם יקרו שוב ושוב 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 וזה חשוב הבנייה הזאת זה מין מוטיב שאנחנו מכירים מסרטי לולד זמן, ש-1, 2, 3, 4, 5, 6 צריך לקרות, אנחנו נזכור את זה, כי מחר עוד פעם יקרה 1, 2, 3, 4, 5, 6, אבל הגיבור שלנו יגיב אחרת. אז פה זה מתחיל עם... שעון נורר בשעה 6 בבוקר, סני mm אנשר. -hmm. I שר... got you, babe. I got you, babe. ואז הוא יוצא החוצה והוא פוגש איזה חבר מהתיכון או מהבית ספר. האדם <אז> הכי שנוא בעולם. נד הסוכן ביטוח, האיש הכי דביק ומגעיל שאפשר לדמיין. הוא דורך על שלולית. כאילו הכל קורה, יש איזו סדרה של התרחשויות שאנחנו נזכור גם לפעמים הבאות. ואנחנו מבינים שזה אותו יום. הוא מבין, הוא מבין, ואנחנו מבינים, מאוד מהר אני אתן את זה לזכות הסרט, אין שם את המין מהלך משיכת זמן הזה של, או, oh, מה קורה, אני כל כך מבולבל, אני לא מצליח, הוא אדם מהיר, הוא מבין, מהר, שזה לא דז'וו, זה עדיין יום המרמיתה. יומה מרמיתה. אנחנו לא מבינים למה זה קורה. אנחנו גם לא נבין באף שלב בסרט בעצם, לא, אנחנו באופן רשמי. לא, יכולים לתת פרשנויות, אבל זה לא מוסבר. לא אולי יותר מעניין לשאול למה זה קורה לא. אני חושבת שדבר שלא שמתי לב אליו בצפיות קודמות, זה שבעצם זה מתחיל בזה שהוא טועה בלחזות את מזג האוויר, וטועה בלחזות את העתיד. שזה כאילו אמור להיות אירוע מאוד יוצא דופן בחייו של חזאי בגדול. וזה ממש קורה בהתחלה, חוץ מזה שהוא לא חוזה את סופת השלגים שאמורה כן או לא להגיע, המנהלת B&B שואלת אותו, אתם עוזבים היום? והוא אומר, today, ביום למחרת הוא כבר מספיק מהיר בתור <laughs> היותו החזאי, שהוא, והוא מוריד את זה ל... זאת אומרת, משהו משתבש בכוח שלו. הוא לא חוזה נכון את העתיד, וזה איזשהו הסבר אם אתה מנסה להבין מה, מה הכישוף או הקללה שמוטלים עליו ספציפית. אבל זה הסבר מבני. אני חושבת שיש הסבר פנימי לדבר הזה. או יכול להיות הסבר פנימיון בדבר הזה, וזה כבר הולך לאיזה מקומות יותר, אתה הזכרת את uh, uh, Christmas carל, את מי זמנך גם הולד. בפרק אחר, אבל כן הזכרתי. כן, אותי. כן. Uh, <laughs> ואני חושבת שזה חלק מן העניין של uh, פיל, הוא, נגיד, אם אנחנו הולכים למקום הזה, הוא אדם לא מספיק טוב, uh, והנה הוא תקוע, אין רוח uh, העבר או העתיד, כי העבר לא משנה, העתיד לא עומד להגיע. אבל פיל תקוע בהווה מתמשך. לא אמרת את המילה עונש, או לקח. כי אני לא מאמינה באלוהים, אבל תגיד אתה. יש עונשים בחיים שהם לא מאלוהים. זה יכול להיות עונש קרמטי, אם את רוצה. נכון. יש עניין של קרמטי. או עונש אקסיסטנציאליסטי. נכון. את אומרת שהוא טועה. אפשר גם לפרש את זה כמין, הוא צריך ללמוד איזשהו לקח, והוא כלוא עד שהוא ילמד אותו. כן. או שזה יכול להיות משהו יותר עונש אה, ש... סיזיפי שכזה. לגמרי. של להעלות את האבן <מיתוס> כל יום. המיתוס של סיזיפוס הוא שם בילט אין לדבר הזה. אה, אבל הוא, הוא, בגלל שהוא כל כך סקרוג' באופיו אבן איזר סקרוג', אז, אז זה מפתה כמעט לעשות את המהלך הזה של אה, הדבר שהוא אמור ללמוד כדי להגיע ליום הבא, כמו סקרוג'. לאט לאט אנחנו מאבדים תפיסת זמן, כי, כי הסרט לא בדיוק אומר לנו... אם עברו שבועיים, או יומיים, או חמישים שנה. הוא לא, אבל יש כזה כל מיני השערות. הבמאי דיבר בהתחלה על עשר אה, אה, שנים שהוא תקוע כן. שם, ולפני כמה שנים היה איזשהו כתב אה, באחד מאתרי התרבות שעשה איזה חישוב. של נגיד כמה זמן לוקח להיות מדהים בפסנתר, כמו שפיל נהיה מדהים בפסנתר. Nah, הרבה יותר מאוחר בסרט. כן, כן. מאפס לרמה המדהימה שביל מרי אכן מנגן, כי הוא אדם סופר מוכשר. והדיבור היה על עשרת אלפים שנה. אה, יופי. עשרת אלפים שנה תקוע בגרנאו דיי. מקספט. שווה בנפשך. בוא נשאר עם הסימן שלה, כי אנחנו לא יודעים. אנחנו לא יודעים, אבל זה הרבה זמן, וזה לא חודשים, זה לא ימים. התגובה הראשונית שלו היא ייאוש. הוא הולך להשתכר, לדוגמה, בבר, אה, לא בבר אפילו, באולם באולינג המקומי. Yeah. עם שני לוזרים אה, מקומיים, והוא מספר איזה סיפור על אה, איי הבתולה. למה לא יכולתי להיתקע ביום הזה? למה נתקעתי בחור הזה? הוא עדיין באותה עמדה מתנשאת של אתם מתחת לכבודי, אבל הנה הוא איתם. הוא גם מאוד מהר מבין, ש... לא שמעניין אותו, אבל מאוד מהר מבין שאין השלכות. הוא יכול להגיד הכל לכולם, מחר זה נמחק. אבל לפני זה, הוא, הוא, הוא שואל אותם, את השני האנשים, הלוזרים המקומיים האלה, מה אתם הייתם עושים אם הייתם תקועים באותו מקום, ושום דבר שאתם עושים לא היה משנה. שזה בעצם... החיים של כולנו. וזה מה שהם אומרים. זאת אומרת, ההבנה האקזיסטנציאליסטית הרגעית שלהם נראית שהיא... וואו, oh, פאק. זה פשוט uh, האופן שבו אנחנו חיים. ככה את חווה את החיים שלך? זה לא האופן שבו אני חווה את החיים שלי, אבל אני לא ידעתי אם זה כי יש לי יש לה יד גדלות או אופטימיזם לא מבוסס. לא, אני לא חיה את החיים, כאילו, שום דבר שאני עושה לא משנה. מה לגביך? אני חושב שלא... בעיקר כי יש לי ילדים, נכון. אז אני, כל דבר שאני עושה, משליך עליהם, כאילו ברמת איך אני מדבר. כן. אבל כתפיסה פילוסופית רחבה, אני כן חושב שאם אתה מסתכל מספיק מרחוק, כן. בוודאי, לא, אל, אל, אל אל מספיק אחם. מרחוק. כן, אל לא, לא, אין משמעות לכלום. האדם הפרטי האחד, לא יודעת, חוץ מיוצא דופן, היטלר, סבבה, היטלר? <אז> לא משמעותי מספיק בשביל לשנות את הגורל, ועדיין אנחנו צריכים לחיות בעיניי. מה זה צריכים? הייתי רוצה לנהל איזה מין חשבון נפש, שבו אה, אה, גם אם אין לי ילדים, נגיד, שזה שיקוף נורא מהיר, זה שיקוף נורא כן. כאילו מיידי, לאיך אתה מתנהל ומה הרווח בין הדברים שאתה אה, אומר ועושה, עדיין. לחיות באיזשהו ניסיון, כן, ללמוד משהו חדש אחד כל יום, להביא איזשהו טוב לעולם, להיות, לקרוא את החדר או את הקהילה, ככה שתהי אמפתית, כן. אפילו רחוק משם כרגע, הוא עדיין... הוא לא שם. התסריטאים, והיא... אני אגיד תסריטאים, כי הטיוטה של הסרט הזה עברה המון שכתובים, יש היה שאלות של התסריט הראשי, ואז הבמאי הכניס שינויים, mm -hmm. ואז ביל מורי הכניס שינויים, ואולפן הכניס שינויים, אז יש פה כל מיני אה, שלבים שאנחנו נגיע אליהם. אגב, באיזשהו שלב זה באמת נראה כמו סרט שיותר מדי ידיים בחשו בקדרה שלו. לגמרי, לגמרי. אבל הרעיון המקורי היה לבנות mm -hmm. את התסריט על פי שלבי האבל. <אח> ונראה שכרגע הוא בהכחשה. ומהר מאוד הוא עובר להתמקחות. וההתמקחות אצל ביל מרי, אצל פיל, סליחה, <אח> היא יציאה משליטה, או ניצול לרעה של הכוחות שלו. ברגע שהוא מבין שלכל שום, שום דבר שהוא עושה אין השלכות, אז אתה יכול לצורך העניין לשתות בנק, או לאנוס מישהי, או... הוא אגב לא אונס מישהי. הוא לא אונס מישהי. בוא נבהיר את זה. זה יצא עם מוחי הקודח. וואו. אני אומר דברים רעים. לרצוח מישהו, כן. לחנוק ילד, מה שאתה רוצה, כי מחר זה יימחק. תוציא את כל האיד. בטח, למה לא? גם זה יימחק. אצלו זה בא לידי ביטוי באכילה... קומפולסיבית, מלא מזון, הוא מוזמין את כל מה שיש בדיינר. כן. הוא פוגש את ננסי וולש, בחורה נאה, והוא שואל אותה איפה למדת, באיזה תיכון, מי הייתה המורה שלך לאנגלית, היא עונה לו, ואז יום למחרת הוא מעמיד פנים שהוא היה איתה בתיכון, בהחלט, mm -hmm. והיא קונה את זה, mm -hmm. והוא שוכב איתה. חתיכת חרא גדול מאוד, <laughs> כן. <laughs> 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 הוא לוקח... כסף ממשאית איסוף כספים כזאת מהבנקים, והוא קונה לעצמו מרצדס. הוא בעצם נותן... דרור. דרור. הוא נותן דרור לכל התאוות שלו, לכל מה שהוא רוצה. לשום דבר אין השלכה, הוא בודק את, את, את העניין של לחיות בחוסר משמעות גמור, דבר שאנחנו כמובן לא חיים באופן הזה, עד הסוף, כן. כלומר, משהו משתחרר בו. אז אני רוצה לשאול, יש איזה סיקוונס מאוד יפה אה, של השוד שוד בנק הזה, נקרא לזה שוד בנק, או mm -hmm. זה שוד משאית uh, כספים. כן. <laughs> אה, הוא יושב והוא צופה במה שהולך לקרות, הוא כבר יודע ברמת השניות מתי הגברת הזאת תופיע ומתי mm -hmm. זה יתפוך המפתחות. כן. מה שרציתי לשאול אותך זה, מה הדבר ששומר עלינו מלעשות כל מה שאנחנו רוצים? זה כאילו נראה שפיל לא שפוי פה כבר. לעשות כל מה שאנחנו רוצים, או שפויים? כי זה שתי שאלות מאוד מאוד שונות. לעשות כל מה שאנחנו רוצים, זה השלכות. אוקיי, okay. אז מה הדבר שהוסר מהחיים של פיל, שגורם לו להתנהג ככה? השלכות? זו התשובה? לא, אני חושבת שזה יותר גדול מזה, כי הרעיון המעניין הוא שאנחנו מפחדים ממוות, ואנחנו מצטערים על זה שהזמן זולק לנו בין האצבעות. אבל אנחנו בעצם לא יכולים למשמע שום דבר בחיים שלנו אם אין מוות ואין אקומולציה, אה, אם הדברים לא נצברים, שזה הכרח שהזמן יאבד לנו. אה, וזה הדבר שהוא מאבד בסופו של דבר. שום דבר לא נצבר לו. מאוחר יותר הוא אגב מגלה מה כן נצבר לו. נגיד לימוד זה דבר שנצבר כן. לו, להפוך להיות טוב יותר בתחביב זה דבר שנצבר לו, לקרוא ספר כל יום. גם אם הוא צריך ללכת כל יום מחדש לקחת אותו מן הספרייה, עדיין זה הדבר שנצבר לו. אבל הוא מאבד את המשמעות הזאת. זה, מהבחינה הזאת זה מעניין, כי זה מין אוטופיה שהיא דיסטופיה, או דיסטופיה שהיא אוטופיה. את אומרת, אתה מסיר את המוות מהחיים שלנו, אתה מאבד את המשמעות? קודם כול, בטוח. אבל ספציפית במקרה הזה, זה לא רק שהוא לא יכול למות, יש לנו סרטים, יש לנו סיפרים על דמויות שלא יכולות למות. ערפדים ו... זה לא רק, נכון, וזה, אז, אז זה לא רק זה, הוא, הוא מאבד את היכולת אה, אה, לצבור, זה, זה, זה המשחק הזה שכל יום הכל מתאפס. אה, זה ידפוק לך את השכל, אני מאמינה. מה אתה חושב? אני לא, אני חושב שדווקא הקישור... מוות זמן משמעות הוא המפתח פה. אז מה אתה אומר לא על דבר שנאמר כן? למה את פותחת משפט בלא? אני חושב שזה מעניין שהרבה מאוד יצירות שעוסקות בללמוד לקח או לבחון את החיים שלך מחדש, הזכרת את Christmas Carol, אבל יש עוד כאלה. תמיד הן קשורות איכשהו ברוח העבר, רוח העתיד. בוא תראה את העתיד שלך, כן. ואז תבין את המשמעות. נכון. בוא תראה את העבר שלך ונבין מאיפה שם מגיעה המשמעות. אז ברגע שאתה מסיר את הדבר הזה, שכן, זה צבירה, אבל זה גם ההבנה ש... של מאיפה באת ולאן אתה הולך. ברגע שאין לך את המאיפה באתי, כי בעצם אין לזה לא שום משמעות כבר. ואין לך משמעות של לאן אני הולך, אז מה נשאר? לימבו. זה בדיוק הקללה המפחידה אה, של הנצרות. אה, אני, אני שואלת מן הנצרות, היא לא חשובה לי פה. אבל הדבר הזה שהוא בין לבין, שזה הווה מתמשך, שבעצם היותו הווה מתמשך ולא משנה איזה, הוא-הוא העינוי. זאת אומרת, בעצם זה שזה לא משנה, ואתה רק צף, ו, ואתה לא מחובר אחורה, ואתה לא מחובר קדימה, זה כבר העינוי. אבל אני רוצה לזרוק פנימה עוד משהו שמצאתי, כי יש כל מיני התעסקויות, לצורך העניין, לנו יש גם את קהלת, עם מה שהיה הוא שיהיה, מה שנעשה הוא שיעשה, אין חדש תחת השמש וגם שום דבר לא משנה, כי הכל הבל הבלים. אבל הדבר הכי דומה לגרעין הרעיוני של לקום אתמול בבוקר, אני חושבת שהצלחתי למצוא, זה הרעיון של החזרה הנצחית של אה, ניטשה. שיש ספר שנקרא מדע אליז, זה אחד מהספרים הראשונים שלו, ויש שם את הרעיון של הניטשיאני, מאוד, של דימון שמתגנב אליך, שד שמתגנב אליך כשאתה הכי בודד, ואומר לך כסוג של ניסוי מחשבתי, מה אם תצטרך לחיות את החיים האלו שאתה חי עכשיו שוב ושוב ושוב, שום דבר לא יתחדש, והכל יחזור על עצמו. זה ממש ניסוי מחשבתי, <אח> פילוסופי לגמרי, ניטשיאני. זה איזשהו קטע מדחדח באופן הניצ'יאני, ומסתיים ב... שעון החול הנצחי של הקיום מוחזר אחורנית תמיד תמיד, ועימו יחד גם אתה פרודת עפר שכמוך. זה אפרופו מאיפה באת ולאן אתה הולך. באמת האפסיות הזאת. עכשיו, הגהנום הוא בלחזור על אותו דבר שוב ושוב. הגהנום הוא בחוסר האונים. אני רוצה אבל להנגיד את זה, כן. שב... מצד אחד, כן, זה יכול להיות סוג של גיהנום. זה לימבו, אבל גיהנום במובן היומיומי שאנחנו מתכוונים כן, אליו. כן, כן. אבל בפילוסופיות מזרחיות, דווקא העניין הזה של לחיות בהווה, ולשכוח מהעתיד, ולשכוח מהעבר, ולחיות את הרגע. Mm -hmm. okay? במובן העמוק, אני לא מתכוון למאמנת יוגה שבאה עם פעמון ועושה דינג, כן. ותחילה את כל שיעור, mm -hmm. ותחשבו mm -hmm. עכשיו שלוש שניות על mm -hmm. הווה. הרגע. <laughs> <laughs> אבל מי שמגיע לנירוונה, okay. כביכול, הוא נמצא באיזשהו הווה נצחי, נכון. שהוא גן עדן במובן mm -hmm. היום-יומי המילולי שלנו. כלומר, זו ההערה. זו ההערה. ואגב, אפרופו עשרת אלפים שנים, אם, אם אני זוכרת נכון, לבודה לקח עשרת אלפים שנה להגיע להערה. אז, אז נגיד פיל יוצא מזה כשהוא מואר. אולי. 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 אז בואו נמשיך איתו. Okay. שכחנו ממנו, תתחלנו לא. לדבר על ניטשה. <laughs> בסדר. ובודה. הדמות הנוספת. וכאלה. בחלק הבא, אחרי שהוא סוג של ממצה את היציאה משליטה והניצול לרעה, אה, או אולי כהמשך לזה, הוא מתחיל להתמקד בריטה, אה, אנדי מקדאול. איפה היית בתוך הפרשנות הזאת של שלבי האבל ממקם את זה? Mm, מעניין. עדיין בהתמקחות. ומכוח. מה, mm -hmm. מה אני יכול להשיג מהדבר הזה? שאני נמצא בו. כן, אוקיי. הוא okay. מתחיל להתמקד בריטה, וזה אולי סיקוונסים מבחינת בימוי, שמדי פעם אנחנו גם אוהבים לדבר על זה, הם הכי מלוטשים והכי מעניינים. מה שאנחנו רואים, בעצם זה את אותו דייט קורה שוב ושוב ושוב ושוב, רק שכל פעם פיל לומד משהו חדש על היותה, או לומד מאיזה טעות או מילה שהוא אמר שלא מצא חן בעיניה. Can I buy you a drink? Okay. Jim Beam, ice, water. For you, Miss? Sweet vermouth and the rocks with a twist, please. Can I buy you a drink? Okay. Uh, sweet vermouth, rocks with a twist, please. For you, Miss? The same. That's my favorite drink. Mine, too. וכך הלאה וכך הלאה, הוא לומד איזה שיר בצרפתית, כי היא למדה ספרות, שירה צרפתית. אתה מתאר את זה, זה נשמע רומנטי, אבל זה בכלל לא. סוציופטי לגמרי באופן ו... שבו הוא עושה את זה. אז אני רוצה שתסביר לי את זה רגע, אני רק אסביר את העניין הבימוי פה, שאתה בעצם רואה את אותו דבר קורה שוב ושוב ושוב ושוב, ברצף מאוד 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 מהיר. רק שכל פעם זה נראה יותר טוב עד שאתה מגיע לדייט המושלם, כן. כביכול. Mm -hmm. למה זה סוציופטי? כלומר, מובן מאליו, אבל בואי תגידי למה. כי זה לא דייט מושלם, זה גיימיפיקציה של החיים על חשבונה, שהיא אדם אמיתי. אתה שיחק את המשחק המחשב, יש את, את <laughs> העניין הזה של לאפס את הדברים ולעשות את השלב שאתה כבר מכיר יותר מהר. <laughs> לעשות <laughs> את השלב שאתה מכיר יותר טוב, לעשות את זה בפחות מהלכים. עכשיו, הגיימיפיקציה של זה, זה, זה שהיום מתאפס בשש בבוקר, כמה רחוק הוא יכול לקחת יממה אחת עם אישה אחת בשביל... אנחנו מבינים, כאילו, בסופו של דבר, שבשלב הזה, זה לא שהוא אוהב אותה, שהוא נגיד מנסה לבדוק האם הוא יכול לזיין אותה ביום אחד עד שש בבוקר, כשדעתה מתחילה עליו מאוד גרוע. כן. כי היא לא מחבבת אותו, כי אין מה לחבב בו בהתחלה. אז כן, האם עוד להסביר עוד למה זה סוציופטי, או שאנחנו לא. שם, נכון? שוכנעתי. <laughs> כן, תודה. אבל מה שמעניין, <laughs> זה שהוא לא מצליח. הוא <laughs> לא <laughs> מצליח, כי היא כי... מזהה את המניפולציה. אז זה העניין. לפני שהיא מזהה את המניפולציה, היא פשוט, היא אומרת, אני לא מוכנה. זה מהר מדי בשבילי. כן, יש איזושהי הידלקות, או היא מתחילה לחבב אותו, <laughs> או כן. היא רואה בו משהו, כי, כי הוא... הוא אומר את כל הדברים הנכונים. <laughs> <laughs> אבל בכל זאת, היא לא מתמסרת, היא לא מתאהבת בו. אם נדבר עכשיו במונחים הוליוודיים, היא צריכה להתאהב בו, והיא לא מתאהבת בו. כן. ואז עולה השאלה, האם למצוא את האדם המושלם שאתה חושב שהוא מושלם עבורך, זה מה שגורם לך להתאהב בו. לפי מה שהיא אומרת, אני רוצה מישהו עם ילדים, אני רוצה מישהו שאוהב uh, לשתות כך וכך, או לאכול כך וכך, <אז> ומומחה בנושאים האלה והאלה, כל הדברים שפיל מצליח לעשות. הוא מצליח לזייף. אהבה לילדים, הוא מצליח להגיד אני רוצה משפחה, הוא מצליח לדבר איתה על נושאים שהיא אוהבת. כלומר, כל מה שאצלה בראש מקוטלג כהאיש המושלם, הגבר המושלם, mm -hmm. אז הנה הוא. ובכל זאת היא לא מתנוסדת. אני חושבת שהיא מזהה שם איזה זיוף, והיא מזהה שם איזה השתדלות מוגזמת. זאת אומרת, הוא עושה לה מין love bombing כזה. השאלה היא הרי, מה גורם לנו להתאהב במישהו? כן. אז אני חושבת שזה הולך <אח> מהרעיון של... איך הוא גורם לנו להרגיש, שזה האדם השני, איך הוא גורם לנו להרגיש, שזה נגיד האופן שבו אה, פיל מתכנן את הדברים, איך היא אה, אה, תגמור להרגיש, אל מי הוא ביחס אלינו, כלומר, איך הוא מתנהג אלינו, איך הוא מתנהג אליי. עכשיו, בגלל שריטל לא באמת דמות, זה לא ממשיך עד המקום הזה, אצלו זה כן ממשיך למה הוא מוציא מאיתנו. איך הוא גורם לי להיות eh, לידו? האם הוא מביא בי את הבסט שלי? האם אני אוהבת את עצמי יותר כשאני איתו, בגלל שזה מה שהוא מושך ממני? זה נהיה דיבור מאוד אישי. אני לא יודעת אם הבנת, אבל זה התחיל ברבים והסתיים בי. אני מאוד אוהבת מה שאת אומרת, כי בעצם כל מה שפיל עושה או לומד, אנחנו לא יודעים אם זה, שוב, יום, יומיים, חודש או שנה שהוא עושה את הדייט הזה, כל מה שהוא לומד, הוא לומד רק על עצמו ומשנה את עצמו ומתאים את עצמו, אין שום עיסוק במה הוא מוציא ממנה. איך גם היא משתנה, אבל, איך הוא אבל, יכול להשפיע עליה. נכון, אבל זה גם לא... הוא, אני חושבת שבאמת פיל רוצה כל מיני דברים בתקופות שונות ב, בסרט, ובשלב הזה הוא בעיקר רוצה לזיין אותה. או בשלב הזה ההישג שבדבר יותר מעניין אותו, אבל הוא לא באמת רואה אותה כאדם. אם אתה רואה, אם אתה רואה מישהו כסובייקט ו, ו, ולא כאובייקט, אתה לא תנסה להפיל אותו בפח. ואי אפשר לזייף את זה, בעצם. לפי הסרט, אני לא נורשה את הייתי רוצה להאמין. לפי הסרט. כן. אז אחרי שהוא נכשל בזה, עוד כישלון של פיל, פיל ממשיך להיכשל, הוא נכשל ללא הרף. המצב שהוא נמצא בו, הוא מובנה בו כישלון. כמובן, מובנה בו כישלון כבר. אבל גם בזה, להשכיב את ריטה, גם בזה הוא נכשל בשלב הזה. כן, כי קצת כמו סקרוג', הוא לא לומד את זה עד שהוא לא לומד את זה. אי אפשר לזייף את הנמידה הזו. ואז הוא עובר בשרשרת מאוד מהירה, קודם כל הרס עצמי, הוא מתחיל להתאבד. בפעם הראשונה אנחנו רואים את זה מאוד מפורט, הוא חוטף את אפילה המרמיטה, וחוטף רכב, ונוסע מיצוק. ואז העוד הוא מתפוצץ. אני ראש, את רוצה להגיד משהו? רוצה לשאול אותך כמה זמן באותו יום היה עובר עד שהיית מנסה להתאבד. כמה פעמים הייתי צריך להיות אותו יום עד שהייתי נתאבד? עד שהיית א', מאבד תקווה, שזו בעצם שאלת אושוויץ. סליחה. וואו. אני יודעת, אני יודעת. לל היטלר, רושוויץ, אתה לקחת אותנו. אני אגיד לך מה, יש נו לא, איזשהו מקום בראש שלי שבו אנחנו מקליטים, והיום הוא, הוא 306 באוקטובר 2023. משהו בטיימליין הזה גר, גר, גרם לי להתייאש, או לאבד איזושהי אמונה לגבי האופן שבו זמן זז, האופן שבו זמן מרפא. זה קצת לקום כל יום, אגב, זה לא אתמול בבוקר, כי כל יום יותר גרוע. ממש ממש סליחה על <laughs> זה שזה נהיה סופר דארק, אבל אתה מבין למה אני מתכוונת. אני זאת אומרת, נגיד גם כשהיינו בקורונה, אה, היה לזה אספקטים כאלו של, הזמן מתנהג אחרת, הזמן לא זז, הזמן לא עוזר, הזמן לא מר, מרפא. אני מבין, אבל אני לא שם. הה... התגובה הרגשית שלי למה שקורה היא ניתוק או אפתיות. אנחנו יודעים איפה אתה בחמשת שלבי ההבל. באמת? יכול להיות, יכול להיות אה, שאני בהכחשה עדיין, ולא התקדמתי. כרגע סיפרת אה, שכמעט, אה, כן. <laughs> אז, אז אני לא יודע לענות על זה. אותי מעניין למה הוא ממשיך להתאבד. הוא לנסות יתאבד, להתאבד. הוא מתאבד, ואז הוא קם שוב אתמול בבוקר. אה, אבל זה מעניין שהוא, מת, כאילו, אני יכול להיות שהסרטאים לא חשבו על זה, והם... פשוט חשבו, הנה סיקוונס מעניין, בוא נעשה אותו מתאבד בכל מיני צורות. אבל בוא, בוא, בוא נשאל את השאלה בכל זאת. למה מישהו שהתאבד וראה שזה כושל, וזה לא מוציא אותו, הוא ממשיך להתאבד? כי הדבר הכי גרוע שיש לך זו תקווה, ובמקרה הזה זו תקווה שאם זה לא בחשמל, אז זה בתלייה, ואם זה לא בתלייה, אז זה בתביעה. והוא ימשיך לנסות עד שמשהו ישבור את הטיימליין הזה. או שזה מקצר את, ה... את היום. שישאר במיטה ויהיה בנטפליקס. זה מה שאני הייתי עושה. 아. אם היה נטפליקס, הוא לא היה מתאבד. אבל יש קייבלס, כאילו, יש לנו... הוא היה יכול להישאר במיטה, ואני יודעת מה. תנסה הרואין, דוד. לא? אני לא יודע אם יש הרואין בפקסטני, פנסילבניה. נכון, אבל וויד, בטוח יש וויד. מסניפים דריק. אוקיי, שוב, הלכנו למקומות אחרים. כן. אחרי השלבי התאבדות, שהוא מתאבד ללא הרף, הוא עובר פתאום לסוויץ' מאוד מוזר, הוא מושיב את אנדי מקדאווי, את ריטה, בדיינר, שוב, והוא אומר לה, אני אל. אני מבקש, מה זה עוד פעם? a god. אתה a god. I'm, I'm <laughs> אני <laughs> לא אוהב. אני לא אוהב. אני לא אוהב. אני לא חושב שאני חושב שאני חושב שאני חושב שאני לא חושב שאני חושב שאני לא חושב שאני חושב שאני הוא בעצם אומר, אני לא יכול למות. Okay. ואני יודע הכל, כי הוא מדגים לה איך הוא יודע... על כל האנשים שנמצאים בדיינר, הוא יודע עליהם הכל. כן. כי, כי הוא לכאורה היה שם כבר שנים, הוא דיבר כבר עם כולם, mm -hmm. הוא כבר ניסה הוא הכל. הכל, הכל. הוא יודע הכל על כולם, כן. הוא יודע הכל על כולם, אז הוא סוג של אל במסגרת העיירה הזאת. הייקור... זה יקור הזה. כן. כן, לא יודעת, את מה אתה מסביר לעצמך על דבר כזה? אני, אני לא יודע. זה בא, אבל באמת, הסיפור הזה שלא להצליח למות, אני חושבת ש, שזה מאוד סמוך לתחושת האלוהות. אגב, זה יכול להגיד לך שלהיות שלה אלוהים זה דבר נורא. כן, כי זה משעמר. וארוך לבלתי נגמר. נכון. אבל מה שרציתי כן להגיד ויותר מעניין אותי, ואין אדם מתאים יותר לענות חוץ ממך. מה המגישה שסרקזם מגיע לכיוון שלי, כן? כן, תשימי לב, הוא אל. ואחרי שהוא אומר לה שהוא אל, זה היום. פתאום זה היום שהיא מתחילה לחבב אותו באמת, ושהוא מתחיל להרגיש כלפי הרגשות אמת. כי מהדיינר הם יוצאים לאיזה מין יום אמיתי. פתאום מאמינה לו. או היא מאמינה לו שקורה פה משהו. כן. והם מבלים יום שהוא כמעט מושלם, ואז היא רוצה להישאר איתו עד שש בבוקר, והיא נרדמת באיזה שלוש, נדמה לי, כן. ואז הוא מתוודה בפני אנדי מקדאו על הישנה. שאת נפלאה ומופלאה, ופתאום זה כבר לא אני רוצה להשקיע אותך, זה אני מרגיש כלפייך רגשות. כי מהצד שלו יש מערכת יחסים מתמשכת. כן, אבל המעניין זה שהקפיצה מי, אני אלוהים" ל"אה, הוא גבר מושך, אני רוצה להיות איתו". זה לא על אלוהים, אותו. לא, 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 זה ממש פרשנות גברית גרועה. בגלל זה אני שואל אותך, נו, <laughs> אמרתי. זה לא על אלוהים, זה על זה, על זה שהיא... קודם כל, היא מודאגת לגביו, כי מי אומר דבר כזה? זה בעצם החולשה והערעור האמיתיים שהוא מציג בפניה. לא משהו שהוא מניפולטיבי, לא משהו שהוא חשב עליו, הוא באמת מפורק לרגע. זה אמיתי. זה אמיתי. לעומת הזיוף שראינו קודם. זה אמיתי, זה לא מזויף. באמת הייתה לי פרשנות גברית גרועה. טיפולית? כן, אני יודעת, אתה גבר וגרוע. אתה חשבתי שזה קשור לזה שכאילו כל הכוח בידיים שלו? לא, אני לא... אני, אני לא מאמינה לזה. אני לא בדיוק חשבתי על זה, פשוט אמרתי, זה קישור מוזר בעיניי שלא לא ידעתי איך לפענח אותו. זה לפגוש שזה קרקעית. אם גבר אומר לך שהוא אלוהים, אגב, תתרחקו, בנות. <laughs> <laughs> כן, רק את אוהבת שאומרים לך, If you want to live, come with me. <laughs> כן, זה מדליק. כן. <laughs> אין מה לעשות. <laughs> הפרק שלנו על שליחות קטלנית, זמין זה נכון, קטלנית. ובאתר <laughs> הארץ. <laughs> השלב האחרון במסע של פיל, נקרא לו תיקון. כן. פתאום. אנחנו לא יודעים שזה פתאום. זה, זה לא פתאום, כן. זה כן. עלילתית, או לא, לצורך העניין, בסרט, זה אחרי הלילה הזה עם אנדי מקדאוול, שפתאום יש רגשות אמיתיים משני הצדדים, הוא מתחיל תהליך שיפור עצמי. שכולל אה, בין היתר ללמוד פסנתר. כן. כי אומנם המורה לא זוכרת, אבל הוא משתפר מיום ליום. רעיון מבריק. ובאמת הדבר היחיד ש... שאתה יכול זה, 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 זה לצבור למידה. Connors, is your yes, mover, so... והוא לומד לפסל בקרח. כן, אה, תחזור מטופש. והוא לומד uh, צרפתית. הוא, הוא מתחיל להשתפר, אבל השיפור היותר משמעותי מגיע כשהוא מתחיל לעשות מעשים טובים עבור אנשים אחרים. זה מתחיל מלתת אה, כסף לקבצן. כן, עד עכשיו אה... הוא התעלם מן הקבצן, עכשיו הוא, מה אכפת לו? הרי כן. יש לו את אותו סכום כסף כל יום. ו לחבק את הסוכן ביטוח הדוחה במקום אה, לנסות להתחמק ממנו. אני כן אגיד שהוא מחבק אותו בשביל אה, להקריפ אותו עד שהוא ילך מעצמו, אבל זה בהחלט עדיף מלתת לו אגרוף. והסקוואנס הכי חשוב, בקטע הזה, הוא הצלה של הקבצן. יש קבצן שחוזר כל יום, אנחנו רואים אותו כל יום, פיל מתעלם ממנו בהתחלה, מעמיד פנים שהוא מחפש כסף בכיסים, אחרי זה הוא נותן לו כסף, ואז באיזה לילה הוא רואה אותו ברחוב, לוקח אותו לבית חולים, ובבית חולים אומרים לו, הוא מת. לפעמים משהים פשוט. מתאים. ואז פיל מתחיל מין מסע צלב כמעט של לנסות להציל אותו. הוא פוגש אותו כל יום יותר מוקדם ומאכיל אותו, מנסה להנשים אותו כשהוא מת, נותן לו מחסה ולא משנה מה הוא עושה, הקפצן הזה מת בסופו של דבר. אני חושב שזה הסקוונס אולי הכי משמעותי מבחינת המסע של פיל לתיקון. אתה בטוח הכי נוגע ללב? הכי נוגע ללב, כי... יש פה, אני חושב, שני דברים. הראשון הוא שזה, מין הסתם, ניסיון אמיתי לעשות מעשה טוב. מצד שני, ניפוץ מוחלט של התפיסה הזאת שהייתה לו קודם, עד לפני רגע, של אני אל. הנה משהו שאתה לא יכול לעשות. כלומר, הכוחות שלך מאוד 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 מוגבלים, כן. ולא משנה כמה טוב אתה תנסה לעשות, יש דברים שהם מחוץ לשליטה שלך. נכון. הוא, אגב, קורא לקבצן הזה פאפה. אני חושבת שזה, לא כן, חושב שזה לא מקרי. כן, אני חושבת שזה לא מקרי. זאת אומרת, בלי להלביש על זה יותר מדי עניינים, הוא מנסה uh, להציל את הנוכחות האבהית uh, mm -hmm. בתוך היום הזה שלו. ואם כבר בודהה, אז גם בודהה פגש מוות uh, רק כשהוא יצא מארמונה. הוא עושה שורה של מעשים כאלה. הוא מציל ילד שמטפס על עץ והוא יודע בדיוק מתי הוא הולך ליפול. כן. הוא מציל אה, מישהו שנחנק במסעדה והוא יודע איך לעשות לו היימליך. כן, <laughs> הוא מנסה <laughs> להפוך <laughs> את היום הזה <laughs> למושלם. אתה זוכר את הסדרה הזאת שהייתה של מישהו שהחתול שלו מביא לו את העיתון של מחר כל יום? והוא יוצא את כן, אתה הספר פרצוף של אבסולוט לינות. כן, פרצוף של וואו, את יותר מבוגרת ממני. אני אחרי יותר. <laughs> והוא היה מקבל את העדמות, הייתה מקבלת את העיתון של מחר, והוא היה צריך בעצם להחליט איך הוא מבלה את היום שלו, באיזה דברים הוא, הוא מנסה mm -hmm. למנוע שיקרו. כמובן, הוא לא יכול הכל. אפילו, גם כחלק מהגיימיפיקציה של היום שלו, מנסה שהיום הזה יהיה הכי מושלם. שאפשר, זאת אומרת, אף אחד לא ימות, אף אחד לא ייפצע, אף אחד לא ייפגע, כולם יוכלו למשישך בנסיעה שלהם, זו הופכת להיות משאת נפשו. אני חושב שיש ביטוי משמעותי במה שאת אומרת, יום מושלם זה לא היום המושלם, זה היום שבו הוא עושה הכי הרבה טוב שניתן. יום מושלם לאחרים, זאת אומרת, ברמה הלא פרסונלית, a perfect day לעיירה. זה בדיוק העניין. כן, לגמרי. אני האמת שזה כבר לא לגמרי. מה היום המושלם בשבילי, לגמרי. אלא באיזו צורה אני יכול לעשות הכי הרבה טוב, למרות ש... מחר זה יתאפס. בכל זאת, אני יכול למנוע כאב, אבל, מצוקה ביום הזה, וזה מה שאני עושה. וזה בעצם מה שמשנה את כל הדינמיקה בינו ובין ריטה. הסרט נגמר בסיקוונס של המסיבה, יש מסיבה גדולה של כל העיירה. שזה מאוד מפתיע שאנחנו מגלים את זה כל כך מאוחר בסדר. כן, כאילו לא הייתם עד עכשיו. איפה הייתם עד עכשיו? זה הדבר הכיף היחיד שקורה בעיר שלכם, בעיירה. אפיל על הקלידים, כי הוא מוצר פחות או יותר, ואז יש מכירה פומבית של רווקים, דבר שקורה לפעמים בספרי אמריקאים. כן, רק, נכון? רק. מוזר מאוד, דבר מוזר מאוד. מה אני אמורה לעשות עם הקבר המשונה הזה שקניתי? אוקיי. וריטה... דווקא אחרי שהיא ראתה את כל המעשים הטובים, והיא שמעה מכל תושבי העיירה כמה פיל הוא איש טוב. כן, הם כולם מתים עליו, המין כן. יום האחד הזה ש... היא מחליטה לקנות אותו. Oh! הם יוצאים לזה מין דייט ערב, היא מתאהבת בו, הם מתנשקים, היא ישנה במיטה שלו, אנחנו לא יודעים אם הם שוכבים או לא, אנחנו לא רואים את זה לפחות. ואז היא קמה לצידו. Mm, <laughs> כשהיא קמה לצידו, אנחנו מבינים כמובן שהקללה או המצב שבו פיל נמצא, נמצא הוסר. כן, עכשיו, זה יום חדש. כן. עכשיו, יש פה בעיניי צרימה איומה. בסרט שהוא, כאילו, אולי לא אמרנו את זה מספיק, אבל זה סרט כיפי ונחמד, וביל מורי מעולה, כמו שהוא תמיד עושה את הדבר שלו. בטח. וזה עובד. והוא מעלה לנו סוגיות מאוד מעניינות תוך כדי. ואז פתאום, בסוף יש צרימה איומה בין מה קשור עשית מעשים טובים עבור אנשים אחרים לריטה התאהבה בך. לנגמרה הקללה. מה הקשר בין כל הרכיבים האלה? יש תחושה של, טוב, אנחנו צריכים גם לרצות את הקהל עם איזשהו אה, סוף מספק, גם אנחנו צריכים להוציא אותו מהמצב הזה. וגם אנחנו צריכים שהם יתאהבו, הרי כיוונו לזה, אז שיתאהבו כבר. כן, יותר מדי ידיים בחשו באותה קלחת, אה, והסרט הזה אה, שהיה יכול להיות, נגיד, אה, פנטזיה על גבול המדע בדיוני, whatever, תיאוריית מיתרים, אה, הופך להיות אה, למשהו שהוא אה, פילוסופי ואקסיסטנציאליסטי, וחוזר להיות קומדיה רומנטית. לא יודעת, הטרופ הזה של... קללה שם מוסרת בגלל אהבת אמת, או נשיקה, זה כמובן דבר שקיים, אנחנו מכירים את זה. זה קורה ב"היפה והחיה", וה"היפהפיה הנרדמת", ואנחנו מכירים את זה. ראינו דיסני. אז ראינו דיסני, שזה, שזה. מוזר, כי זה לא סרט שאמור להיות מבוסס על דיסני, זאת אומרת, גם ניטשה וגם דיסני זה קצת יותר מדי בתוך אותו דבר. אז... כן, זה, זה מאכזב, ואפילו ברמה התסריטאית, זה נורא מאכזב, כי, כי, כי פתחתם עם הסיפור של ה-ground hard day, ו ופתחתם עם, עם המין תחזית הלא נכונה. למה זה לא נסגר בשום רמה? למה, למה זה מסתיים בנשיקה למרפסת ומין כזה, נשאר לגור פה לנצח נצחים? מה זה? מי אתם? ובסדר, נגיד עם זה, אז... אז... תסגרו את הדבר הזה, הם פשוט שמטו את זה בעליזות, וזה מאוד מאוד דכדך אותי. נגיד בסוגריים שהקונפליקטים האלה בתסריט, הם היו גם קונפליקטים בין התסריטאים, והסרט הזה גרם לבמאי ריימס ומרי, השחקן לריב ולא לדבר... Uh, בעצם עד מותו של ריימס uh, לפני כמה כן. שנים, הם פשוט uh, רבו, וביל מורי סירב לדבר עליו ברעיונות, כן. סירב לעבוד איתו, אז כנראה שהיה שם איזה קונפליקט אמיתי עמוק, uh, כמובן, אגו וזה. כן, יש, כן, יש אבל, את הדברים אבל האלה. גם, גם היה זה עניין של, הוא, הוא התנהג באופן הבלתי אפשרי ביל מורי, והיה בדיוק בגירושים השניים שלו. כן. גם קשור כמובן. אז, אז נסגור את הסוגריים האלה. אז אני אגיד ככה, הסרט ברמה השטחית ההוליוודית אומר לנו, הוא שיפר את עצמו ולכן היא התאהבה בו, ובגלל שהוא למד את הלקח והתאהבה בו, הוא יצא מהקללה אה, שלו. מה הלקח שאת היית עושה לסרט, או מה הסוף שאת היית עושה לסרט? שאלה טובה, כי על זה לא חשבתי בכלל. אני בטוח לא הייתי מתנה את זה בסיפור... אה... אהבה או שיפור עצמי. זה נורא משעמם. לא, זה לא סיפור משעמם. והייתי מכניסה את המרמית החמודה הזאת. זה היה הסוף. כאילו, היא הייתה איך שהוא עושה איזה מין דבר. לא יודעת. הוא היה מתעורר כשהיא יושבת לו על החזה. לא יודעת. כאילו, בגלל שכל המסגרת היא גם ככה אבסורדית. אני לא מוכנה שזה יהיה כאילו שהוא למד להיות אדם יותר טוב. זה נראה לי מטופש, זה פשוט נראה לי מטופש לחלוטין. איזה סיום אתה היית עושה? יוצר לסמת מחדש? אני הייתי, אני מודה שהחשבתי על זה לפני ששאלתי. כי שאלת אותי, כן. אני שואל שאלות רק שאני יודע לענות עליהן. אובייסלי, כולנו. הייתי משאיר אותו. שם, בלופ הבלתי נגמר. כן, אני יכול להכניס את הסיפור אהבה. הוא מצא את הדרך כאילו לגרום לה להתאהב בו באמת. תוך יום. וזה, וזה היום המושלם שלו, ואותו הוא חי. כל יום הוא צריך לגרום לאישה הזאת, שהיא וירטואלית זרה, להתאהב בו עד... הוא הצליח. אנחנו רואים כן, שהוא הצליח. אבל זה, האם זה דבר שאתה יכול כל יום? לא יודעת, לפעמים אתה קם וכאילו יש לך מיגרנה. <אף> אוקיי. <אף> לא, אבל זה סוף הוליוודי שאני, שמוכן לקבל, על, ו ויש בו איזשהו היגיון פנימי למה שהסרט מנסה לעשות, והוא לא מין שילוב של כל מיני אלמנטים זרים. כן, אני חושבת שהייתה איזושהי מחשבה להשאיר אותו בלופ והחליטו שזה דרק מדי. בכל מקרה, כיוון שזה באמת, אני אגב חושבת שזה סרט קרוב למושלם, בכמה שהוא רענן, והיה יכול לעשות היום, ולא היה צריך שום דבר מיוחד לעדכן אותו, והוא פילוסופי והוא עמוק והוא מעניין. חוץ מבאמת הסוף, הדבר היחיד ש, שמבחינתי יכול למשמע את זה, ואני לא חושבת שהסרט מציע את זה אה, כ כאינטרפטציה, אבל, אבל אני אלך את זה בכל מקרה. אני חושבת שזה סרט על אה, אדם שיוצא מדיכאון. אנחנו פוגשים את הדמות הזאת של החזאי הזה, שלא מצליח להנות משום דבר, וחושב שהוא טוב יותר מהכל, ובמקביל, כמו שהוא אומר בסרט, הוא שונא את עצמו, ורק כשהוא באמת מצליח להוציא את עצמו מן הדבר הזה, כי זה הרי לא קשור רק בלגרום לה להתאהב בו. חלק, חלק היא, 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 היא כאילו התאהבה בו קודם. היא הייתה מוכנה ללכת לישון איתו עד קודם. Mm -hmm. אז למה אז זה לא קורה? למה אז לא נגמר הסרט? כי הדיאלוג שלנו הוא בדיכאון, אה, זה דבר שאני מבינה בו, הדיאלוג שלנו בדיכאון, זה לא רק מה חושבים עלינו ומה החוץ אה, אה, משדר לנו, והאם הצלחנו לגרום למישהו להתאהב בו או לא הצלחנו, הדיאלוג הוא פנימי. ועד שהוא לא מצליח לסדר את הדיאלוג הפנימי הזה, ו, ובעצמו לעבור את הדבר הזה, שזה קצת כמו שלבי האבל, אבל גם לא, עד אז הוא לא יכול לצאת משם. וזו באמת פרשנות מולבשת, אבל היא, היא היחידה שאני מוכנה לקבל כדי שזה לא יסתיים כמין סרט שקרס לתוך הקומדיה הרומנטית. שזה לא מגיע לו, זה מגיע לו יותר טוב. מגיע לסרט לו וזה. יותר. טוב, מאזינים יקרים, אז רציתם לשמוע על סרט, וקיבלתם וולך ניטשה, היטלר, 7 באוקטובר. בהחלט, 306 באוקטובר. ולסיום... וטיפון דיכאון. ולסיום דיכאון. רילייטבל, לדעתי. תחשבי שהיית צריכה מחר, היינו צריכים מחר לעשות את זה עוד פעם. אתה זוכר שהקלטנו את פרק הפיילוט הגנוז שלנו שוב ושוב ושוב עד שרצינו למות? כן. <laughs> אוקיי. <laughs> okay. אז מי שרוצה לצפות בלקום אתמול בבוקר, שוב, מוזמן לעשות את זה, הוא זמין בנטפליקס. בשבוע הבא אנחנו עם אישה יפה שזמין את צפייה בהוט וב-yes. נגיד תודה? תודה לאסף רידמן, מנהל מחלקת הפודקאסטים, תודה לאמיר פקטור, המפיק שלנו, תודה לאברי עוזנצווי, שהקליט אותנו היום, ותודה רבה לדן ברומר, העורך שלנו. ותודה לכם. תודה ש... לכם. תראה, שבוע הבא. ביי ביי.